רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. אגרת השימוש ברשת הכבישים המהירים וכבישי האקספרס, כבישי אירופה והכבישים הלאומיים ברומניה, הרובינייטה, שונתה החל מ-11 במרץ 2024. יש לשלם את אגרת הדרכים עבור כל רכב, בין אם הרכב רשום בשטחה של רומניה או במדינות אחרות, ובין אם הנהג מתגורר ברומניה או לא. המחירים שונו וכן התקופות שעבורה ניתן להנפיק את אגרת הדרכים בהתאם לקטגוריית הרכב. אגרת הדרכים ליום אחד תקפה החל מ-11 במרץ לכל קטגוריות הרכבים, הוכנסה תקופת תוקף של 10 ימים עבור חלק מקטגוריות הרכבים, ותקופת ה-90 יום הוחלפה בתקופת 60 יום עבור קטגוריות מסוימות. עבור 24 שעות נהג רכב פרטי ישלם 12.43 לי, שווה ערך ל-2.5 יורו, לעומת 3 יורו ששילם עד לאחרונה עבור נסיעה של שבוע. במקום אגרת הדרכים לשבוע, הוכנסה אגרה ל-10 ימים, שמחירה שוות ערך ל-3.3 יורו. אגרת הדרכים ל-30 יום היא שוות ערך ל-5.3 יורו לרכב. שינוי נוסף הוא ביטול אגרת הדרכים ל-3 חודשים, 90 יום, והכנסת אגרת הדרכים לחודשיים, 60 יום, עבור סכום שווה ערך ל-8.4 יורו, שהם 41.75 לי, בשער החליפין היציג הנוכחי של הבנק המרכזי של רומניה. עבור אגרת הדרכים לשנה, התעריפים לא שונו. לפיכך, הרובינייטה לשנה אחת נותרה שוות ערך ל-28 יורו עבור רכבים פרטיים, 96 יורו עבור רכבי סחורה מתחת ל-3.5 טון, ו-320 יורו עבור רכבי הסעה עם 9-23 מושבים. עבור אוטובוס, אגרת הדרכים לשנה היא שוות ערך ל-560 יורו. אגרת הדרכים היקרה ביותר עולה 1,210 יורו לשנה לרכבי הובלת סחורות בעלי מסה גדולה מ-12 טון ועם לפחות 4 סרנים. למיניבוסים, רכבי הסעה עם 9-23 מושבים, אגרת הדרכים נשוות ערך ל-4 יורו ליום אחד, 16 יורו ל-7 ימים, 32 יורו ל-30 יום, וכפי שנאמר לעיל, 320 יורו לשנה. ניתן לרכוש את הרובינייטה בצורה הפשוטה ביותר, באינטרנט בשלל אתרים מיוחדים, כולל החברה הלאומית למנהל תשתיות דרכים, או מרשתות תחנות דלק גדולות, אך גם באמצעות SMS למספר הטלפון 7500 אצל המפעילים הראשיים של תקשורת סלולרי ברומניה, במידה ואינכם מנויים אצלם או בכרטיס תשלום מראש, או מסניפי דואר ברומניה. נהגים שאין להם אגרת דרכים בתוקף יכולים להיכנס בסכומים בין 250 ל-4,500 לי, בסביבות 50 עד 900 יורו, בהתאם לרכב בו הם נוהגים.